שלום לכולם, אני יפה שביט ואני שמחה להיות כאן עבורכם בסיפור 555. אני מאסטר ריקי, מטפלת ומלמדת ריקי ואת אש התמיד, ואני עובדת עם הסמל האנרגטי של אש התמיד, ואני מורה לשיטת בורן. ואלה שלושה דברים שבעצם מאפשרים לי לעסוק בריפוי באופן כללי לבן אדם עצמו ולאנושות כולה. זה מה שאני עוסקת, והיום אני רוצה להציג לכם בעצם את נוגה פינק, שהיא בעצם מטפלת בשיטת בורן, ונוגה, את מוזמנת להציג את עצמך. אז קודם כל, תודה רבה על ההזדמנות ועל האפשרות. האמת היא שכשדיברתי עם יפה לפני וחשבתי על הקטע של להציג את עצמי, פתאום הייתה לי איזושהי תובנה שאני רוצה להתחיל את זה טיפה אחרת. טיפה אחרת זה אומר להתחבר דווקא למקום של הרוח לפני שנגיע לריפוי. אוקיי. המקום של הרוח מהמקום שיש איזושהי שאלה ברגעים ההיסטוריים האלה שכולנו פה נמצאות, שבעצם מוליכה אותי והיא אומרת למה נולדתי פה בישראל ולמה עכשיו, או למה ארבעת הנשמות האלה עכשיו שנמצאות פה ברגע זה נמצאות כאן עכשיו, שזה בעצם המצפן. במצפן של המשולש שאני מסתכלת עליו אני, שזה תקשורת פנימית פנימית, חיצונית פנימית ופנימית חיצונית. אז ברובד הפנימי פנימי, הייתי אומרת שמה שמגדיר אותי זה הקשבה לקול הפנימי. אני אלך למחוזות של ילדותי, אני בגיל מאוד צעיר, בגיל 3 הייתי בבית חולים, הורידו לי כליה, ובעצם מגיל מאוד צעיר אני זוכרת את עצמי נאבקת על לא לוותר על מי שאני, לא להסכים שיגדלו אותי כנכה. והבנתי שבעצם יש אמרה מאוד ידועה שהיא נר לרגלי שאומרת, את לא מוגדרת על פי מה שקרה לך, אלא על פי איך שאת מגיבה למה שקרה לך. והחשיבות הזאת של להקשיב לקול הפנימי ולא לוותר על האסנס שלך, על הגדולה שבפנים, או איך שהשחף אמר, אתה יכול לגלות את עצמך אמיתי בכל רגע. היתד השלישי, או החלק השני של המשולש, מדבר על התקשורת החיצונית פנימית, במיוחד בזמן המודרני עכשיו שיש הצפה בלתי נגמרת של גירויים, אז אני אשתמש בהמלצה של פאולטי שאומר, תהיו דבורים, אל תהיו זבובים. זאת אומרת, תדעו לברור טוב מה להכניס לתוככם, תבחרו את הפרחים שאתם יכולים להפיק מהם טוב. והדבר השלישי, שזה בעצם מה שאנחנו, על זה אנחנו יושבים פה עכשיו, זה המקום של התפקיד שלי בעולם. איך אני יכולה מתוך מי שאני להשפיע החוצה. ומבחינתי באמת הריפוי הוא כלי מרכזי במתנה שאני יכולה לתת לרשת האנושית המקושרת, ובוהן מ-2011 הוא כלי מרכזי, ובמיוחד בשנתיים האחרונות, כחלק מהצוות של חוות מרפא ברשפון, בטיפול בטראומות, שכמובן כולנו חלק ממנו. אז קטן. אוקיי, מעולה. ואני רוצה לשאול אותך, נוגה, איך את בכלל הגעת ללמוד את שיטת בורן? שיטת בוהן, האמת היא, במקרה או שלא במקרה, אני חושבת שהדברים לא קורים במקרה. אנחנו נפגשים עם אנשים שאנחנו אמורים להיפגש, אם אנחנו רק מקשיבים, listen to the whispers before they become shouts, וכאילו להיות ערניים. אז חלק מהדברים שאני עושה, אני מייבאת נוירוטופי כבר הרבה שנים, ופעם הייתה תערוכה שקראו לה אלטרנטיבה, ושם הצגתי את הנוירוטופי, והייתי הולכת אחרי כל יום להתנסות באיזושהי שיטה, ובאותו זמן ארנינה קשטן שהביאה את זה אז לארץ, היה לה באמת איזשהו תא כזה, והתנסיתי, היא עשה עליי 4 תנועות, ואני עפתי ל-20 דקות. יכולה להגיד שהתגובה הראשונית שלי היה שקט, שמטופלים שלי היום אומרים לי, זה שקט שאנחנו לא מכירים, העומק של השקט שאנחנו
שנוצר בתנועה הזאת, יפה את מהנהנת, את מכירה את זה, שקט רגשי, בהירות מחשבתית וידיעה ברורה שעל זה אני לא מוותרת, כאילו ברוך ובקרוב כשיפתח קורס אני אהיה שם, זה כלי שאני חייבת אותו. מעולה. ואת יכולה קצת יותר להרחיב מהי השיטה הזו, מה עושים בה, איך היא מתבצעת? אוקיי, אז קודם כל, שיטת בוים היא שיטה על שם מי הוא אומר שהוא קיבל את זה, הוא היה איש דתי אוסטרלי, והוא אמר שהוא קיבל את זה gift from God, כן, מתנה מאלוהים בתקשור. הוא היה עילוי, קראו לו תום בוהן, ועל שמו בעצם השיטה. בעצם אני יכולה להגיד את זה